כן, היום יום חמישי, ה-23 בדצמבר 2021, ואני מתכבד לפתוח פגישה מספר 136 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, והיום אנחנו אמורים, גמרנו בפעם שעברה מה שגמרנו, ואמורים לחזור לעוד דבר שהשארנו באמצע, אבל לפני זה, אני ביקשתי מבלה, בלה, את הספקת לשלוח... כן, שלחתי לכולם, כן, תפתחו את המייל, אז תראו. יש ידיעה שהייתי רוצה שתדעו אותה, כי היא מעניינת ויכולה להיות סימן דרך חשוב של יחס לשואה בימינו במדינה, ואספר לכם את הסיפור כפי שאני מכיר אותו. לפני שנה ויותר, בימי קורונה, אני מקבל אימייל ממישהי שהיא פעילה בתנועה בשם דרור ישראל. התנועה הזאת הייתה מוכרת לי עוד מ-2013, כאשר בזמן שארגנתי מכירת ספרים של מפעל דוב סדן, ביריד הבינלאומי של ספרים שהיה בירושלים, פתאום אני הייתי יושב שם 10 ימים מבוקר ועד ערב, והכרתי כל מיני התפתחויות שהיו ביריד, ופתאום מופיע בחור ואומר שהוא מתנועת דרור, והוא התעניין ביידיש ובספרים שאנחנו מפרסמים. אבל לפני שנה וחצי בערך, בחורה בשם משפחה ולנטין, לא זוכר כרגע את שמה הפרטי, כותבת לי שהיא שייכת לתנועת דרור ישראל, שהיום ביררתי יותר, וזוהי תנועה של מתנדבים שנוסדה ב-2006, והיא מאגדת בתוכה 3 תנועות, אבל הבסיס זה על יסוד תנועת נוער עובד ולומד, והיא אמרה לי שהיא עומדת לפרסם, היא עובדת על אנתולוגיה, על השואה, זאת אומרת, דברים שנכתבו על השואה ועל רצח עם בכלל. כששמעתי את זה, אמרתי לה, היא בבאר שבע, אמרתי לה, תראי, אנחנו אמנם בימי קורונה, אבל אם את מוכנה לבוא אליי הביתה לירושלים, תקבלי ממני מתנה, הספר שלי, בעצם הדוקטורט, על ספרות יידיש ועברית בגטאות ובמחנות. בלי הרבה שהיות, היא אמרה, אני באה, והיא הופיעה תוך כמה ימים עם מסכה, קיבלה את הספר, שאז הוצאתי אותו כמהדורת צילום של הדוקטורט, וכשחזרה לבאר שבע, התכתבה איתי קצת, ושלחה לי אפילו את המבוא לאותה אנתולוגיה, איפה שהוא גם היא מתבססת על דברים שכתבתי על ספרות יידיש ועברית בשואה. ואתמול או היום קיבלתי ממנה הודעה שב-27 בינואר, בעוד חודש, הם עושים השקה של האנתולוגיה הזאת, והם ישלחו למי שירשם, הם שולחים כנראה קישור לזום, ויהיה אזכור של העניין הזה של תגובות לשואה ולרצח עם ביחד. ואני כמובן נרשמתי. עכשיו, לפני שהתחלנו להקליט, אני אמרתי למי שהיה
ב5:45, שבחברה הישראלית במשך שנים היה ויכוח האם ראוי לשדך ביחד את השואה ורצח עם שלא היה חסר לנו לצערנו, כן, גם אחריה ואפילו גם לפניה. והוויכוחים הלכו גם באקדמיה, גם באוניברסיטאות, וזה אפילו הגיע לאלי ויזל, כאשר הוא קיבל משימה מהנשיא קרטר בזמנו, לארגן בוושינגטון את הממוריאל על השואה. והתפרץ איזה ויכוח, הם רצו שם בארצות הברית, שלא רק יהיה המוזיאון הזה בוושינגטון מוקדש לשואה, אלא גם לרצח עם אצל עמים אחרים. ואלי ויזל, אם אני זוכר, במסמך שהוא כתב אז, כן, ניסה להסביר עד כמה שהדברים שונים, על אף שפה היה רצח המונים ופה היה רצח בשואה. והוויכוח הזה הלך במשך שנים. היום לפני שהקלטנו, נתנאל הזכיר את העמדה של פרופסור, תזכיר לי את השם? יהודה באואר. יהודה באואר, שכיום הוא בסביבות בין 95, והוא ניסה להסביר עד כמה שהשואה, על פי כל מיני קריטריונים היסטוריים, הוא דבר שונה ומיוחד, והיו אחרים שרצו לעשות גזירה שווה עם רצח עם בארצות אחרות ובתקופות אחרות. מה שעומדים לעשות אנשי דרור ישראל, ואותה בחורה בשם ולנטין, הם, עד כמה שאני זוכר, פה בהודעה שלהם זה לא כתוב, הם עומדים לפרסם כנראה או כרך אחד בשני חלקים, או שני כרכים, אחד על השואה ואחד על רצח עם, וזה נדע רק ב-27 בינואר, כשהם יעשו את הטקס ויש שם מישהי שתדבר על הדברים האלה. במידה וב-27 בינואר רוח הדברים יהיה שהשואה ורצח עם בעמים אחרים זה אותו דבר, אז אנחנו נדע שהוויכוח הזה באקדמיה, בחברה הישראלית, מוכרע לכיוון, אבל לאו דווקא עם נימוקים היסטוריים מבוססים. אני חושד שעם כל הרצון הטוב של תנועת דרור ישראל, הם לא בדיוק מומחים מבחינה היסטורית, בוודאי לא על השואה. אבל אני הצלתי את ההזדמנות כשגברת ולנטין פנתה אליי, ונתתי לה את הספר, את הדוקטורט שלי, כי אני חושב שזה יכול לעזור להם קצת להכיר את הנושא יותר מקרוב. לא ניכנס כרגע לאותו ויכוח, כן? האם השואה זה משהו מיוחד ושונה מבחינה היסטורית מרצח עם. אני יודע נדמה לי שפרופסור באואר, כן, בוושינגטון הם הגיעו למין פשרה ומשתמשים במילה ג'נוסייד. יש אפילו כתב עת כזה בוושינגטון, ג'נוסייד, וזה שם כתב עת אם אני לא טועה, כשמדברים על רצח עמים אחרים, והשואה נשאר הולוקוסט או השואה כשלעצמו.
למה זה חשוב לברר האם מדובר באותה תופעה אצל היהודים ואצל הלא יהודים? למה זה חשוב לברר דבר כזה? לדעתי מכיוון שהבירור הזה יעזור להעמיק ולהבין, כן, את השואה עצמה. אז זה דבר אחד. תקראו את ההודעה הזאת, דרך אגב, מי שמסתכל עליה, אם אתם מסתכלים, זה נופל חס וחלילה ביום שיש לנו פגישה? כן. באיזה יום זה? חמישי. באיזה שעה? את זה אני עדיין לא יודע, רגע. אולי זה שעה? אני רק הסתכלתי על התאריך. כן. נדמה לי שזה 7. איך את אומרת, בלה? נדמה לי 7. 7. טוב, אני חושב שלמי זה מקרר נורא. כן, למי שמתעניין ביחס לשואה במדינתנו, זה ודאי יהיה מעניין. כן, זה 7. 7. אז אנחנו עוד נשקול, אם לכבוד זה, מי שיתעניין, לא, אתם לא חייבים, אבל אם יהיה מישהו מכם שיתעניין, אז אולי אנחנו נקצר באותו יום, ואחר כך אני ודאי אסתכל ונדבר על זה ימים אחר כך כשניפגש. טוב, עכשיו אנחנו ניגשים לתוכנית שהופסקה באמצע לגבי גראדה, אבל כמו תמיד לפני זה, אני רוצה להגיד מבוא קצר שימקם את חיים גראדה בכלל, לאו דווקא העדות שלו על יהודי ברית המועצות, על סופרי יידיש בברית המועצות, אלא גראדה כסופר יידיש בכלל, בתוך מה שקרה עם ניצולי שואה סופרים, כן? הרי היו בין הסופרים, סופרי יידיש, היו כמה ניצולי שואה מפורסמים, וגראדה הוא אחד מהם. ועל אותה קבוצה לא גדולה של ניצולי שואה וסופרים שהיו פעילים לפני השואה ובזמן השואה ואחרי השואה, קבוצה של 4-5 סופרי יידיש שלדעתי הם נתנו את הטון לגבי מה שאנחנו יודעים על השואה מתוך כתביהם כניצולי שואה. אבל מה שאני רוצה להגיד עליהם לפני שאני אומר את שמותיהם, המקרה או לא מקרה, כן? כל אחד מאיתנו יחליט, כל 4, כן? שאני אגיד את שמם, הזכרנו אותם אבל במפוזר, כל 4 של ניצולי שואה סופרים, שלדעתי הם הסופרים החשובים ביותר שכתבו על השואה. כל 4 האלה היו בחורי ישיבה לפני המלחמה. במילים אחרות, קצטניק, חיים גראדה, אלי ויזל ושטריגלר, אמרתי 4 שמות, כולם היו בחורי ישיבה לפני מלחמה, וכולם כניצולי שואה קבעו בכתבים שלהם על השואה, הם קבעו בהרבה הדרך איך שאנחנו מסוגלים להסתכל על השואה דרך כתביהם. ונדמה לי שזה לא מקרה. הסופר החמישי שלא היה בחור ישיבה,
ושלדעתי הוא אולי החשוב מכל הארבעה, כסופר על השואה שלא ניצל, זה יצחק כצנלסון. ולמה יצחק כצנלסון לא למד בישיבה? לא מפני שהוא לא רצה, אלא מפני שבגיל 12 הוא נאלץ לצאת לפרנס את משפחתו, ואת החינוך, נקרא לזה, לא יודע אם לקרוא לו תורני, אבל את החינוך היהודי ואת התנ"ך הוא קיבל בבית אביו, שהיה מורה לתנ"ך ואיש משכיל, אבל בגיל 12 הוא הלך להיות פקיד מסחר כדי להביא פרנסה למשפחתו. ובכל זאת, אני מכל הארבעה הייתי אומר שיצחק כצנלסון הוא החשוב בין הסופרים שכתבו על השואה, וכל כך למה? מכיוון שהוא במידה מסוימת, בכמה מיצירותיו, את הגיבור היהודי בזמן השואה, את הגיבור היהודי, הוא הכתיר מקרב יהודים לומדי תורה ושומרי מצוות. ועל זה יצחק כצנלסון קיבל על הראש מהחברים שלו בוורשה, מהמחתרת היהודית, מיצחק צוקרמן, כן, שאחרי מלחמה היה ממייסד מוזיאון יצחק כצנלסון, על שמו של כצנלסון, כן? ועל הראש הוא קיבל מיצחק צוקרמן בנוכחותי, כן? עשינו בזמנו איזה סמינר לסטודנטים באוניברסיטה העברית, ונסעתי עם תלמידים שלי לבית לוחמי הגטאות, וכשאני יושב ליד יצחק צוקרמן על הדוכן ומדבר על יצחק כצנלסון, אני אומר שהפואמה שלו דוסליד ושלוימה ז'ליחובסקי והרבי מרדזין של כצנלסון, אלה היו בשבילו הגיבורים בזמן השואה. גם רב וגם שלמה ז'ליחובסקי, שהיה גם חזן וגם לומד תורה, ונקלע על ידי הנאצים. לא ניכנס לכל הסיפור, וברגע שאני אמרתי את זה, כן, שהרי יצחק כצנלסון גם כתב על המחתרת היהודית בגטו ורשה, בדוסליט פונמויסגר גטי שופול, בפואמה שלו, על שיר העם ההרוג, כן, הוא גם מזכיר את צוקרמן ואת כל המחתרת, ובכל זאת, בפני הקהל וליד יצחק צוקרמן, אני אמרתי, לא מפני שאני חושב, אלא זה מה שכצנלסון טען. מי הם הגיבורים האמיתיים? ואז יצחק צוקרמן התפרץ עליי, כן? באופן ככה, באימפולס, בדחף שלא ניתן לכיבוש, לא נכון, כן? והתפתח איזה ויכוח קטן בינינו, אבל אני הסתמכתי על דברי כצנלסון, לא על דעתי שלי, כן? אז אנחנו, למעשה, יש לנו כאן 5 סופרים, 4 ניצולים, וכצנלסון שלא שרד, שעבורם הגבורה היהודית
לאו דווקא שוכנת במחתרת המזוינת, כן? כפי שמקובל במדינת ישראל, וגרדה, שעוד מעט אנחנו ניגש לעדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות, גרדה היה אחד מאותם ניצולים בחורי ישיבה, וכדי לסכם אני אגיד שאין לי ספק שהלימוד שהם למדו לפני המלחמה, במקורות היהודיים, זה פתח להם אופק להבין מבחינה היסטורית את הקשר בין שנאת ישראל ובין דבקות יהודים בשואה באמונתם, דבר שלסופרי יידיש אחרים, כן, שאולי לא היה להם המטען ההשכלתי היהודי הזה, הם לא היו מסוגלים להסתכל לאורך הדורות על השרשרת הזאת, מצד אחד של קידוש השם ומצד שני של יחס לשונאי ישראל ולמקורות שלהם. לפני שעוברים לגרדה, האם יש קומנטר, שאלה? אם יש סופרים שכתבו בתקופת השואה שלא קיבלו חינוך יהודי דתי? יפה, שאלה טובה מאוד. בזמנו, כן, בזמנו אני שאלתי את עצמי את השאלה הזאת בניסוח קצת אחר. השאלה שלי הייתה, מה קרה עם תופעה ידועה עד לשואה, ולעומת זה בשואה. עד לשואה, כמו שאתה שואל, שלמה, עד לשואה, אחוז הסופרים הדו-לשוניים ביידיש, שגם כתבו בעברית או שקיבלו חינוך תורני, היה גבוה ביותר. אבל לקראת העשור האחרון בערך לפני השואה, האחוז הזה ירד. כרגע אין לפניי, אני כתבתי את זה אפילו באחוזים, על סמך בדיקה של כ-300 סופרי יידיש שהיו בזמן השואה. לקראת העשור האחרון, הדו-לשוניות, ודו-לשוניות כאן, מי שכתב ביידיש, שכתב גם בעברית או שלמד, זה מין סימן היכר להיכרות עם המקורות. לקראת השואה הדבר ירד. עכשיו, כל הסופרים האלה, אותם 4-5 סופרים שהזכרתי, כן, כולם נולדו או בסוף המאה ה-19 או בראשית המאה ה-20. זאת אומרת, כשהם הגיעו בזמן השואה, חוץ מאלי ויזל, שהוא היה אז בערך בין 14-15, כן. אז כרגע אין לנו אפשרות להתחיל לעבור סופר ולראות, אבל עובדה היא שגדולי סופרי יידיש לדעתי, ולא רק לדעתי, ניצולי שואה, שהטביעו את חותמם על מה שאנחנו יכולים להכיר בשואה, זה אותם 4 סופרים. אולי אני אגיד מילה על כל אחד מהם,
כדי לבסס מה שאני אומר. נתחיל במרדכי שטריגלר. אותו כבר הזכרתי לא פעם. מרדכי שטריגלר הוא אחרי השואה היה סופר שכתב מספר ספרים שבארץ לא כל כך מכירים, מכיוון שהם כולם ביידיש. אבל אני בטוח שכעבור הזמן, בעוד עשור, בעוד 2 עשורים, שמו יהיה יותר ויותר מוכר, כי הספרים שהוא כתב כניצול שואה, כעד על מה שקרה, הספרים האלה יורדים לרזולוציות פרטניות כאלה, שהם הופכים למקור מאוד רציני, כן? להכיר את כתביו. באופן פרדוקסלי, מי שהתעניין בשטריגלר, זה היה בגרמניה, ובזמנו פנו אליי וכתבתי מבוא לאחד הספרים שתראו ממנו, כן, לגרמנית. ושם ניסיתי לפרוס את החשיבות שלו. אני מבין שאף אחד מכם לא נתקל בספרים ששטריגלר כתב על השואה, זה נכון? נכון. נכון. כן. זהו. אז שטריגלר, אני כרגע לא יכול, כי לא התכוננתי ולא רוצה להיכנס לזה, אבל הספרים שהוא כתב מתארים, כמו שעשה את זה קצטניק, מתארים שלבים שונים בשואה, על פי הביוגרפיה שלו ועל פי מה שהוא יכול לספר כעד. והוא מספר דברים שיש להם ערך היסטורי גדול מאוד. עכשיו, אני דאגתי לקבע את התרומה שלו בספר שפרסמנו ביחד עם מרים טרין, האגרות, חילופי המכתבים בין מרדכי שטריגלר למשורר היי לייביק בניו יורק, מיד כששטריגלר השתחרר מבוכנוולד, ובמכתבים האלה שטריגלר מספר רבות, ואנחנו בהערות מפנים לספרים שלו, איפה שהדברים שהוא מספר מבוססים ומסופרים בצורה מפורטת. לגבי קצטניק אני לא צריך להגיד הרבה, כי דיברנו עליו הרבה, גם כתביו, לא גם, אלא כתביו מאוד חשובים לרקע ההיסטורי של הספרים. אלי ויזל, כן, דרך אגב, כל הסופרים שאני מזכיר כאן, כל 5, לא בחיים. אלי ויזל שנפטר לפני איזה 4-5 שנים, בספר שהוא כתב, Und die Welt hat geschwiegen, והעולם שתק. הוא מספר את מה שעבר עליו ובמקומות שהוא היה, כן, בשואה. אבל מה שמעניין שבניגוד לסופרים האחרים שאני מזכיר, הוא כתב על החוויות שלו בשואה ומה שהוא עבר 10 שנים לפחות אחרי השחרור. כל יתר הסופרים ניסו מיד, כן, לא השתאו. אלי ויזל שהוא שוחרר מבוכנוולד בגיל 16, כן, היה צעיר מדי כדי להקל את כל זה, ורק 10 שנים אחר כך
הספר שלו ביידיש הוא Die Welt und Geschwiegen, פחות מוכר בנוסח ביידיש, שזה המקור. למה? מכיוון שאלי ויזל דאג שהספר יתורגם לצרפתית, והסופר הידוע בצרפת, פרנסואה מוריאק, כתב מבוא, אבל התרגום לצרפתית, והתרגום לאנגלית, והתרגומים אחרים, כולם נעשו עם השמטות, ולא בצורה נאמנה למקור ביידיש. ובדרך כלל כשכותבים על אלי ויזל, כותבים על פי התרגומים בשפות זרות, והרבה פחות, כמעט לא, על הספר המקורי ביידיש. לגבי גראדה, אז הוא הרי, כמו שאמרנו כבר פעם, אחרי כמה שבועות הוא ברח לברית המועצות, ולכן הכתיבה שלו על יהדות מזרח אירופה, שהוא חי בקרבה, זוהי כתיבה שונה מאחרים. הוא כותב על החברה היהודית בווילנה בין שתי מלחמות העולם, שהרי בשואה הוא כמעט ולא היה. ולכן יש לנו מצידו של גראדה כרכים שמשחזרים את יהדות מזרח אירופה דרך האספקלריה של יהודי וילנה, כן? בין שתי מלחמות העולם. ובגלל שהותו בברית המועצות בזמן המלחמה, אני בחרתי, שנקרא את העדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות. דרך אגב, אנחנו באמצע הקריאה, על פי מה שהופיע המאמר שלי ושל מרים טרין, באויפנשבל, בז'ורנל הזה שמופיע בניו יורק. ונודע לי לפני יומיים, שהגיליון מדצמבר, מהחודש, הגיליון החדש כבר עומד להישלח למנויים, ושם יש למרים טרין ולי חלק שני של המאמר על עדותו של גראדה, אלא שמה שאנחנו עומדים עכשיו לקרוא, זה עדות ישירה לקשר וההיכרות של גראדה עם סופרי יידיש בברית המועצות בזמן המלחמה. החלק שמופיע עכשיו בגיליון בדצמבר, הוא עוסק באותה עדות, אבל פחות בסופרים, ויותר בדרכו של המשטר הסטליניסטי, על הלחצים שהקומוניסטים הפעילו על סופרי יידיש, כיצד צריך לכתוב לפי האידיאולוגיה של הריאליזם הסוציאליסטי, כפי שקראו לזה. הריאליזם הסוציאליסטי גרס שסופר צריך לכתוב לא על החברה כפי שהיא, ולהגיד את האמת, אלא הוא צריך לכתוב על החברה הסובייטית כפי שהיא תהיה בעתיד, הודות לקומוניזם. כן? והסופרים, סופרי יידיש, ניסו בכל מיני דרכים, מצד אחד לא להיפסל ולא לכתוב נגד הקו הרשמי, ומצד שני להגניב את הדעות האמיתיות שלהם. אמרתם לי בפעם שעברה שקיבלתם, שבלה שלחה לכולכם,
האם זה עומד מולכם? האם אפשר להעלות על המסך? אני אנסה להעלות את זה. עוד אגיד כמה מילים על העדות הזאת, והשאלה אם אנחנו יודעים איפה הפסקנו. אבל לפני שנמשיך לקרוא, אני אנסה טוב. בלה, את זוכרת אם שלחת לי את זה? אני לא זוכרת כרגע, אבל אני עכשיו מעלה את זה. רואים? כן, כן, רואים. אוקיי. כן. האם יאיר או בלה זוכרים אתם אם קראנו הרבה או מעט? זה כבר, אתה מאתגר את הזיכרון שלי. לא סימנתם, אני אף פעם לא סומך על הזיכרון. השאלה אם יש סימון. ואני באמת שוקל אם בגלל ההפסקה הארוכה, אני זוכרת, סיימנו לקרוא את המבוא שלך ושל מרים. זה ברור, זה לא צריך. כן, זה לא צריך לקרוא. ואז התחלנו לקרוא את העדות. אז אולי נתחיל עם העדות מההתחלה. את המבוא כל אחד יוכל לקרוא לבד, וזה, זה כתוב ביידיש? כתוב ביידיש, כן, אנחנו נצטרך לעזור כן, ודאי, טוב. נתנאל רק עכשיו נתקל בקושי, אבל בסדר, אנחנו זורקים אותו לים, ומקווים שהוא לא ידבע, ונעזור לו כמה שאפשר. אז אולי באמת, כן, לא ניתן לנתנאל לקרוא כדי לא להתקיל אותו, ואולי בלה תתחילי. כולם רואים את זה? חברים ונפריינד? כן. אוקיי, אז אני אגיד שתי מילים. עומד לו חיים גראדה, כן? הוא עומד בפני קהל יהודים בקנדה, כולם, או חלקם הגדול, או ניצולי שואה, או מהגרים לקנדה, או תושבים יהודים בקנדה, והוא עומד, נדמה לי שזה ב-1958, הוא עומד לתת עדות פעם ראשונה על מה שקרה בברית המועצות, כאשר הוא, חיים גראדה, ברח לשם אחרי הפלישה הנאצית בווילנה, וכולם יודעים שם יידיש, והוא בעצם נואם נאום היסטורי, שכיום זהו מסמך היסטורי שלצערי, עד שאנחנו פרסמנו את זה באויפן שוול, לפני כשנה או פחות, זה היה מסמך לא ידוע. בבקשה. אוקיי. Xaverim und Freund, ihr wisst, die Thema von mein heimtigen Schmues ist meine Begegnischen mit der sowjetischen Schreiber. עד כאן תרגום. חברים וידידים, זה בעצם אותו דבר חברים ופריינד. בדיוק, ביידיש המילה חברים יש לה קונוטציה יותר קרובה, או אנשים שהם ביחד בתוך איזושהי קבוצה, בפריינד זה קצת יותר מרוחק. חברים וידידים, ihr wisst, אתם יודעים, die Thema von mein heimtigen Schmues, הנושא של השיחה שלי היום, הוא is meine Begegnischen, המפגש שלי, המפגשים שלי, mit die sowjetische Schreiber, עם המחברים הסובייטים. היהודים. יידיש, המחברים היהודים, סובייטישה יידישה שרייבר. המחברים היהודים הסובייטים. כן. Die Liquidatie von der jüdischen Kultur hat sich angehoben, wie ihr wisst,
von dem Scheuderlichen Mord über Micholsen. מיכולסן. עד פה, כן. לליקווידציה, ההשמדה, von der jüdischer Kultur, של התרבות היהודית, היידישאית בעצם, כן. hat sich ungeheuben, התחילה, wie ihr wisst, כמו שאתם יודעים, von dem scheuderlichen Mord über מיכולסון, מהרצח הזוועתי של מיכולסון. עכשיו יש כאן... מיכולס. מי זוכר מי זה היה מיכולס? שלמה, יש כאן הערה מספר 1. אז תקראי את הערה. כן, מיכולס שלמה וופסי, נולד ב-1990 עד 48, ברימטר... כן? הוא נולד במאה ה-19, 1890. עד 48, ברימטר סובייטישר יידישר אקטיור, שחקן יהודי סובייטי מפורסם, und 1933 ומ-1933 dem Direktor von dem Meluchischen Jüdischen Theater in Moskwe. ומ-1933 הבמאי של המנהל של התיאטרון היידישאי של המדינה, בעצם מלוכיש של המדינתי במוסקבה. Gewinn von den Organisatoren und בראש von dem jüdischen antifaschistischen Komitee. הוא היה מהמארגנים ועמד בראש הוועדה היהודית האנטי-פשיסטית. שהוועדה הזאת נוסדה על פי צרכיו של סטלין במאבק נגד הגרמנים, אשר בתוכה מי שהיה גם פעיל מאוד, זה היה, איך קראו לו? איציק פפר. לא, כן, לא, אבל הסופר הידוע, כן, היהודי, איך שכחתי את שמו? איליה ארנבורג, בדיוק. כן. איליה ארנבורג. הלאה. שאחר כך הוא אשם גם בריגול. בדיוק. כן. כן. איפה אנחנו? Ich bin schon dämmelt gewesen in Amerika. חוזרים לטקסט. כן, לגרדה. אני כבר הייתי אז באמריקה. זאת אומרת, ב-1948, כאשר רצחו את מיכולס, גרדה כבר היה בארצות הברית. הוא עזב, אם אני לא טועה, ב-46 את מוסקבה. כן. Aber der Fakt ist berim zwischen allemen. אבל העובדה ידועה לכולם. עובדת הרצח, כן. כן, und viele in der Tradition von stalinistischen Morden ist sonst noch nicht vorgekommen. ואפילו במסורת של הרציחות הסטליניסטיות, כזה רצח עוד לא התרחש. עוד מעט גרדה יתאר בדיוק איך סטלין ארגן בכוונה את הרצח של מיכולס. כן. פרייר hat Michoels geheißen bei Stalinen Salomon Mudri, der Kluger Salomons ist Shloime HaChochem. פרייר קודם hat Michoels geheißen, מיכואל נקרא על ידי סטלין, סלומון מודרי, דר קלוגר סלומון, שלמה החכם. מונדרה. מונדרה? כתוב מודרה, בלי נון. חסר נון כנראה, אוקיי. כן, אנה יודעת, כן. תודה על התיקון, כן.
der Kluger Salomon, sis Shloimeh HaChochem, שלמה החכם. Aber demult, wenn es hat sich gebeten die Politik, אבל אז, כאשר השתנתה הפוליטיקה, המדיניות, כן. המדיניות, das ist schon in 1948, זה כבר ב-1948, wenn ich bin schon gewesen wie ich zog in אמריקה, כאשר אני כבר הייתי, כמו שאני אומר, באמריקה, hat man dem Salomon Mundry herausgerufen auf eine Sitzung vom Kunstkomitee in Minsk und in Minsk, כן. קראו לסלומון מונדרי לישיבה של מועצת תרבות, קונסט, מועצה אומנותית, כן. במינסק, ist gewesen ein Mitglied von dem Allrussischen Kunstkomitee. הוא היה חבר במועצה האומנותית הכלל-רוסית. נכון. soll vorn in Minsk auf eine Sitzung, שהוא ייסע למינסק לישיבה. Inmitten der Sitzung hat man ihm gesagt, als etwas, erwartet auf ihm in Dreußen. Inmitten der Sitzung, באמצע הישיבה, hat man ihm gesagt, אז אפס, באמצע הישיבה אמרו לו משהו, שמישהו אמצר ורטפים אין דרויסן, שמישהו מחכה לו בחוץ. ist Reus in Dreußen und es ist ihm übergeworfen, übergeforn, הגרוזביק. הוא יצא החוצה, ובחוץ דרסה אותו איזה מסעית או בהמשך יגידו, אנה מה זה גרוזוביק או גרוזביק? אנה מה זה גרוזביק? שומי. כתוב, הטרק. הנה פה. הטרוק. כתוב אחר כך הטרק. כתוב אחר כך הטרוק. גרוזביק is the Russian. ברוסית, כן. ברוסית, כן. ואנה מדברת רק פולנית. לא, אני יודע, אבל זה... For us, the Russian, it's something else. הטרוק, מעניין שהוא כותב, טרוק זה כמו באמריקאית, כאילו זה לא הטרק, אלא כמו שהיהודים... זה גראדה בניו יורק, כן? No, Gruzavik, there was the car for, the biggest car for the, you know, when there was building something, and there was, up was open, and when you build house or something, was like remount or something, you know, was doing, there was easy for the typical big car for the, when places for the building, you know. Yes. In Hebrew we say masa'it. ברוסית גרוזה זה דבר ענקי. כן. אוקיי. אז זוהי איברגפורן, אז מהות שפטר נשתגקן, דרקנט. זה ככה דרסו אותו, שיותר מאוחר אי אפשר היה להכיר אותו. Das ist gewesen auf dem direkten Befehl von Stalinen. זה היה בצו, בפקודה ישירה של סטלין. Und damit hat sich angehäuben die Liquidatie von der jüdischen Kultur. ובכך, und damit, hat sich angehäuben, החל die Liquidatie, ההשמדה, von der jüdischen Kultur. חיסול של התרבות היהודית. החיסול של התרבות היהודית. Ich bin schon damals in Russland nicht gewesen. אני אז כבר לא הייתי ברוסיה. מעניין שהוא קורא לזה עדיין רוסיה ולא רטנפרבנד, לא ברית המועצות. כן. Ich erzähl euch aber meine Erfahrungen, אני אבל מספר
לספר לכם את ההתרשמויות שלי, התרשמויות זה בסדר כאן? התנסויות שלי. התנסויות שלי, was ich hab gehabt in Russland, אשר היו לי ברוסיה, wenn ich bin dorten gewesen, כאשר אני הייתי שם. meine Erfahrungen mit die sowjetische Schreiber. ההתנסויות שלי עם המחברים, הסופרים הסובייטים. והכוונה ליהודים, כן. כן. חידושים lang gewohnt bei Bergelssonen. אני גרתי במשך חודשים אצל ברגלסון. דוד ברגלסון. עכשיו, דוד ברגלסון הוא אחד מגדולי סופרי יידיש בברית המועצות, ולכן כאשר גראדה עוד מעט יספר לנו עליו, יש לנו פה עדות ממקור ראשון, שאין לנו משום מקור אחר. כן. אוקיי. Demult, wenn ich bin gekommen in Moskwe in 1943 und ein paar Geduschen ich bin weggefahren von Moskwe in 1946. אז זה חשוב מאוד, כ3 שנים הוא חי במשטר של סטלין, ביחד עם סופרי יידיש בברית המועצות. ואתם יודעים ודאי, ואם לא אני חוזר על זה, גראדה לא יכול לכתוב את כל הספרים שהוא כתב על יהדות מזרח אירופה, אילולי היה לו זיכרון פנטסטי ויכולת הסתכלות. ולכן גראדה כעד על התקופה הזאת, זה העד הכי טוב שהיינו יכולים לבקש כדי לספר לנו על גורלם של סופרי יידיש בברית המועצות בין 43 ל-46. שהם לא שרדו בעצם. נכון, שאחר כך סטלין רצח את כולם. כן. אפילו לפני זה, עוד מעט תראו. אז הוא אומר שזה היה מ-1943, של כמה חודשים לפני שהוא נסע ממוסקבה ב-1946, und dorten habe ich gesehen, zugeguckt sich, ושם ראיתי, ראיתי והתבוננתי, נכון. והמנש von der Neuent, כמו אדם מקרוב, מקרוב בגלל שהוא גם היה סופר יידיש, כן? הוא ידע על מה seine innerliche Kämpfen, seine maternischen, את המאבקים, מטרנישן, המאבקים הפנימיים שלהם, שלו, של ברגלסון. הוא מדבר עכשיו רק על ברגלסון. אז כן, שלו. מה זה מטרנישן? מי יכול לעזור? מטרנישן, it's like the... אסורים? רגע, אל תדברו כולכם ביחד, זה לא יעזור. אנה, מה את אומרת? Maternische, it's something from the home, like the Maternische, it's not home language, something home. לא. נתנאל, רגע, נתנאל ניסה, מה אתה אומר נתנאל? אמהי? או שזה אולי יהיה מוטר עם וו? אתה כמו אנה, לא, זה לא קשור למאדר. יאיר, אמרת משהו? אסורים אולי. איך? תגיד עוד פעם. יאיר? איסורים, סבל. לא, סבל, נכון. סבל, איסורים. תראו, המילה הזאת, זיך מטרן, זוהי מילה שאני שמעתי במשך כל ילדותי. זיך מטרן זה לסבול ללא הפסקה. ללא הפסקה. הלאה. Okay. Bergelsson ist gewesen ein größer Machnis Eurech. Eurach. כן.
ברגלסון היה מכניס אורחים גדול. נכון. בסונדרס פר uns יידישר שרייבר, פלייטים פון פוילין. במיוחד בשבילנו, סופרים יהודים, פליטים מפולין. סופרי יידיש. יש בעיה ביידיש, כשאומרים יידיש שרייבר, זה לפעמים גם סופר יידיש וגם סופר יהודי. כאן ההקשר מביא אותנו להבין את זה כסופר יידיש. כן. כן. In de Gedushim, wenn ich bei ihm gewohnt, pflegt zu mir klappen in Zimmerl, tuk, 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 Chaim, ihr schlaft. In de Gedushim, בחודשים, wenn ich bei ihm gewohnt, כאשר גרתי אצלו, פלגט zu mir klappen in Zimmerl, הוא היה דופק בחדר שלי, טוק, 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 חיים, ihr schlaft, חיים, אתה ישן? זה בלילה, בלילות. מן הסתם, כן, מן הסתם. Und fleckt reingehen in halber Nacht, in Stub kaputt und sich herabsetzen auf mein Gelegen. והוא היה נכנס, fleckt reingehen in halber Nacht, באמצע הלילה, in Stub kaputt, בחלוק בית, und sich herabsetzen auf mein Gelegen, ולשבת על המיטה שלי. היה מתיישב על המיטה שלי, כן. כן. רגע, עברת עמוד. אוקיי. Wer es hat von euch einmal gesehen, Bergelsson, weiß, מי מכם שראה פעם את ברגלסון יודע, עוד גהת אפור גרויסה ברוינה אויגן, אפור אויגן פון הטיגר. טיגר. טיגר. אז מי שראה אי פעם את ברגלסון יודע שהיו לו זוג עיניים גדולות, חומות, זוג עיניים של נמר. כן. hat ממש מיטן קוק aufgegessen ein Mensch. הוא ממש עם המבט היה טורף. aufgegessen זה לא סתם לאכול, זה לטרוף. נכון. aufgegessen היה טורף בן אדם. Und apor an unterste Lip, a dicke und a schwere, וזוג unterste שפה תחתונה, כן? נכון. הדיקה ונשברה, עבה וחזקה. וכבדה. כבדה. was ist im ständig heruntergehangen, אשר תמיד הייתה תלויה כלפי מטה. בלה, אני ממליץ עלייך לתרגם מיידיש לעברית, את עושה את זה יפה מאוד. כן. תודה רבה. כן. Pflegter reinkommen zu mir bei Nacht mit zerraschten kaputt. הוא היה נוהג להיכנס אליי בלילה, רק המילה הזאת מרמזת שזה משהו בלוי וקרוע. לא, צחסת את הכוונה לא מסודר. אוקיי, כן. פתוח, לא, כן. מבולגן. נכון. קפוט. מטפו רויטה אונגצונדנה אויגן, עם זוג עיניים אדומות מודלקות. רגע, כאשר אתם רואים, ואלגרדה כבר אמרו את זה יותר מפעם אחת, שהוא מצייר במילים. וכאן הוא מצייר איך ברגלסון נראה, איך העיניים שלו נראות, ובתיאור הזה של העיניים הבוערות הגדולות, זה מזכיר לי פואמה באנגלית, Tiger, tiger, burn bright in the forest of the night. של מי זה היה? פעם ידעתי, אולי יזכר. אוקיי. כן. פה רוית אונגצונדנה אויגן,
Die unterste Lip ist im Arop gehangen noch schwerer. השפה התחתונה שלו הייתה תלויה עוד יותר כבדה, noch schwerer. נכון. Die schwarze Kopfhor, was haben noch השיער, שיער הראש השחור, שעדיין היה 3 נקודות, seinen dämmelt noch kaum Ehrgeiz וברוי גוון, שאז עדיין בקושי היו אפורות, כאילו הם היו עדיין שחורות, בקושי אפורות. כן. seinen dämmelt, איפה אנחנו? גוון צשויברט, ניטרזירט, הם היו פרועות, לא מגולח, ניטרזירט. Und pflegt sich kratzen die Gombe und pflegt schmusen mit mir. והוא היה מגרד גומבה, זה סנטר? נכון. כן. גומבה, ונפלג שמוסן, והיה מדבר איתי. אולי מישהו רוצה להחליף אותי? יש פה דילמה. סליחה, גמבה, את מתרגמת כל כך טוב, אבל אם זה מעייף, אז... אולי שמישהו יחליף אותי לכמה דקות. אוקיי, אז רגע, אז תנו לי לחשוב, יאיר. Bergson ist gewesen ein berühmter Schreiber von der Ersten Weltmilchome. Bergson היה סופר מפורסם במלחמת העולם הראשונה. זאת אומרת, היה לו כבר היסטוריה של אדם... היה לו כבר היסטוריה מפורסמת, הוא היה מפורסם במלחמת העולם הראשונה. כן. Nach der Revolution ist weg, wie ihr wisst, von Russland und hat gelebt אפילו הפוריו in אמריקה. אחרי המהפכה, כמו שאתם יודעים, אחרי המהפכה הוא הסתלק, הוא נסע, כמו שאתם יודעים, מרוסיה לאמריקה. והוא גלבת אפילו הפוריו ואפילו חי מספר שנים באמריקה. הביזל צייט in אמריקה, זמן קצר באמריקה, קצת זמן. קווייסטנית גנוי וילנד, אני לא יודע בדיוק כמה זמן זה היה, und dann ist zurückgefahren über Berlin, kein Russland, ואז הוא נסע חזרה דרך ברלין לרוסיה. פלקטר zu mir sagen, הוא היה נוהג לומר לי, בוויסמיר, הוא היה מיידע אותי, וייסטיר חיים, אתה יודע חיים, חוב זהיר גוט גטון, was ich bin, weggefahren von אמריקה. עשיתי טוב מאוד שאני נסעתי לאמריקה. שעזבתי את אמריקה. שעזבתי את אמריקה, ונפון אירופה, עשיתי טוב מאוד חזרתי מאמריקה לאירופה ולרוסיה. למעשה ברגלסון, במילים האלה של גראדה, אומר לו, שהוא מצדיק את חזרתו לרוסיה, ואדם שצריך להצדיק את חזרתו, יש איזשהו פיקפוק מתחבא בפנים, לדעתי. הלאה. Und in seine Schmusen mit mir oder sich ständig damit zu beweisen. ובדיבורים שלו איתי, שמואסן בשיחות. סליחה, שמואסן, בשיחות איתי, הוא תמיד נועד להוכיח, כאילו, להוכיח, הוא רצה להוכיח. כן, להוכיח. להוכיח. אז wird sie gesetzen gegen Reus von Kreml. Also wird die gesetzen
ישבנו והוא, כן, הרויספון לצאת מהקרמל, אני לא מבין את המשפט. חוקים, גזצן זה חוקים. בייס גזצן שחוקים שיוצאים מהקרמלין. פה גראדה מנסה לתאר כיצד ברגלסון מצדיק את המצב הנוראי בברית המועצות. תראה את זה לפי ההמשך. אופן קרמל, זיינן זי וייס ויישני, זיינן זי וייס ויישני, הם כמו שלג. לרגע, הוא אומר ככה, ברגלסון, חוקים שיוצאים מהקרמלין, בזמן שהם יוצאים מהקרמלין, בזמן שההנהגה של ברית המועצות מנסחת חוקים, אלה חוקים לבנים כשלג. זאת אומרת, חוקים לגמרי תמימים, חוקים שאינם מפריעים ואינם עושים רע לתושב. אבל, תראה את ההמשך. Unschuldig sein, die niedrige Начальство, unschuldig sein והאשמים. schuldig seinen die niedrige Начальство. ומי שהאשם זה המפקחים הנמוכים. הפקידים הנמוכים. הפקידים הנמוכים. זאת אומרת, אנחנו כאן רואים שזה שברגלסון אומר לגראדה, לפי גראדה, טוב שהוא חזר לברית המועצות, הוא מיד מזכיר שאומנם ברוסיה המצב לא טוב. אז למה הוא חזר? אז הוא אומר, סטלין וההנהלה הם לבנים כשלג כשהם מוציאים את החוקים. שולדיג זיינן, האשמים במצב הגרוע, זה הפקידות הנמוכה יותר. זאת אומרת, יש לנו כאן הצטדקות, שזה סימן לכך שברגלסון הבין יפה מאוד שהחזרה שלו לרוסיה יש בה בעיה. כן. לא יודע למה לא רואים אותי. אוקיי. Entschuldigung, כן. Was bei die Gesetzen gehe über von Hand zu Hand, während sie als blattiger und verunreinigt. verunreinigt. מי קורא עכשיו? יאיר, מה קרה לתמונה שלך? אני לא יודע למה התמונה שלי למה לא רואים את התמונה שלי. רגע, זה יאיר קורא? כן. קולו לגמרי השתנה לטובה. אולי התקרבתי למיקרופון. עשית איזה שינוי שכבר לא קרה במשך השנה האחרונה. אתה דיברת יותר קרוב למיקרופון? כן. אז תמשיך לעשות את זה, כי עכשיו מבינים אותך מצוין. כן, נכון, גם אני עכשיו. אז עכשיו תקרא עוד פעם את המשפט. יש לך קול של פרימדונה. Gesetzen gehe über von Hand zu Hand, während sie als blottiger und verunreinigt. verunreinigt, אני לא יודע מה זה. רגע, תרגום, איפה שאתה יודע. über von Hand, מהיום להיום. לא. אתה קפצת, כי התחלת לקרוא קצת קודם. unschuldig seinen die niedrige, ומי שהחוקים הם טובים ולבנים כשלג, מי שהשם זה הפקידים. כן, אחר כך. was bet die Gesetzen? לא בית, אלא was beis die Gesetzen. אשר הפקידים אשמים, כי בעת, בזמן שהחוקים עוברים מיד ליד, מפקיד אחד לשני, ורזה אלץ בלוטיקר. בלוטיקר נעשים יותר... בלוטיקר זה עם דם? לא, זה לא בלוט. בלוט זה רפש. הם נעשים יותר בלוט זה רפש, נכון. כי כל פקיד
מנסח את החוקים, מוסיף דברים שמלכלך אותם. בלוטיקר פרעומרניקט, מלוכלכים. אני לא יודע למה לא רואים אותי. המצלמה פה, אני לא יודע. אבל העיקר ששומעים אותך. בסדר. Liebe Freund, חברים יקרים, es ist für mir gewesen und geblieben ein Problem. בשבילי זו הייתה ונשארה בעיה. כן. אומר אחד אל הקהל שלו. כן. בורגלסונס בציונג, ברגלסונס. בציונג. ביחס לברגלסון. לא, להפך. ברגלסון, של ברגלסון. ההתייחסות של ברגלסון, ברגלסון בציונג. היחס של ברגלסון. תקצועים, באמת בשבילו, zu dem אבי אבות, zu סטלין נליין. לדעתו, מי שהשם זה אבי אבות, זאת אומרת לא פקידים אלא סטלין בעצמו. לא. ברגלסונס בציונג צועים עליין. הבעיה של גרדה היא שיחסו של ברגלסון צועים עליין לסטלין עצמו, מה היא? המשך? עליין, פרדיון בוסיכוב גלבט in רוסלנד. בשנים שאני חייתי ברוסיה. כן, אז היחס של ברגלסון לסטלין היה, המשך. כן. Und ich habe gehört seinen die Leibgesonnen. Leibgesangen. ואני שמעתי את הלויבגזנדן שלו. לא, אומר, אתה באמצע משפט, צריך לדעת איפה, כשקוראים משפט, צריך לנסות לראות איפה נגמר ההגד. זיינן זה פועל עזר, אבל לא גמרת להגיד מהו הפועל. זיינן, די Leibgesungen, Leibgesungen zu dem Balabait von Kreml, wie sie haben ihm gerufen, zu dem Basian, zum Kasiain. לא כתוב קזיין. חזיין. לא יודע מה זה חזיין. כנראה הגרוזיני או משהו כזה. לא. הזיין is חזייקה, חזיין. It's the owner of the house. בלבוס, כמו שכתוב. בלבוס, נכון, בלבוס. kein Munich gelebt, kein ein Minut, als sie wissen nicht von die grausame Reziches, was hat aufgetan. אוקיי, אתה עכשיו נפלת על משפט ארוך ומסובך, אבל המילה זיינן שאתה עצרת, זה התחלה של פועל עם פועל עזר. מהו הפועל העיקרי לפי מה שקראת? מי יכול לעזור? מהו הפועל המלא? זיינן מה? קצת הלכתי לאיבוד. כן. מישהו שלא הלך לאיבוד יכול להגיד מהו הפועל המלא, זיינן, ומהו הפועל המלא? מה שקרה שגרדה הכניס כל מיני קלאוזולות, כל מיני תוספות בין פועל העזר לפועל העיקרי, וזה העריך מאוד את המשפט. רגע, איפה אנחנו? מישהו יכול... יאיר, איפה אנחנו קוראים? עכשיו, דוס ווס חרושטוף. דיבציונג, שם.
בציונג זה למטה. in the left. בציונג Now you will have the Khrushchev, about the Khrushchev. לא, זה סטלין, noch nicht No, Khrushchev. Khrushchev, it's the next. was Khrushchev. זה אחר כך, אבל זה אחר כך. זה אחר כך, אנחנו קודם. צריך להתחיל לקרוא את המשפט עוד פעם, מההתחלה ועד איפה שהפסקת. תנסה יאיר. כן. לפני הזיינן, כן. Und ich habe gehört, seien die Leute gesungen. רגע, תשמע. אמרת, und ich habe gehört, או wie ich habe gehört. מה המילה הראשונה? Und ich habe gehört. אוקיי, ואני שמעתי, אומר גרדה. כן. כן. Singen die Leute gesungen. Seinen die Leute gesungen. לא, כתוב זינגן, לא זיינן. Ich habe gehört, singen die Leute gesungen. אוקיי, עכשיו, קודם קראנו אחרת. Ich habe gehört singen, ואני שמעתי איך ששרים את שירי ההלל, Leute gesungen. אני שמעתי איך ששרים את שירי השבח, עכשיו תקרא כל המשפט. zu dem Elam, zu dem Balabait von Kreml, Balabait מהקרבל, כן. וזי haben ihm gerufen, wie sie haben ihm gerufen, כמו שהם קראו לו, כינו אותו, zu dem קזאין, אני לא יודע מה זה קזאין. אנה אמרה לנו, בעל הבית. בעל הבית, die Ballerboss, נכון, זה קזאין. ob ich kein mal nicht geglaubt, אני אף פעם לא האמנתי, נכון. אף פעם לא האמנתי, אפילו לרגע אחד, kein ein מינוט, נכון. לא האמנתי לרגע אחד, אז שהם יודעים, אז ich weiß nicht, שהם לא יודעים, von die גרויזמה של הרציחס, הרציחות האיומות. אני לא האמנתי לרגע אחד שהם לא יודעים על הרציחות האיומות שהוא עשה. יפה. לא, רגע, שהם יודעים, לא שהם לא יודעים. שהם לא יודעים, כמובן. אני לא האמנתי לרגע אחד שהם לא יודעים. שהם לא יודעים. זאת אומרת, אני ידעתי שהם כן יודעים. ודאי. עכשיו, יאיר, אני אומר לך, אני קיבלתי שוק אנפילקטי חיובי, כשאתה מדבר אל המיקרופון, אתה אדם אחר. מה אתה אומר? ממש, זה כל... כן, גם אני... האם רק אני חש ככה? משהו מאוד ברור, ואולי זה קשור בזה שאין את התמונה, יכול להיות ש... לא, אין קשר. משהו אחד על חשבון השני, אני לא יודעת, זה ממש קרה ברגע שהתמונה שלך... אני לא יודע למה. היסק מעניין מאוד. אנחנו מעדיפים שאתה תהיה כאלוהים, כן? שנשמע ולא נראה, מאשר כי אנחנו סבלנו מאוד בזה שלא שמענו את הקול הברור. עכשיו שומעים את זה ברור. Other voice, completely other voice. כן. תמשיך עוד משפט. Das, was Khrushchev oder erzählt später, זה מה שחרושצ'וב אמר יותר מאוחר, או זה גבוסט פריר, הם ידעו את זה קודם. את הדברים שאמר חרושצ'וב יותר מאוחר, הם כבר ידעו קודם. פה יש רמז של גרדה, שברגלסון גם כן ידע, ושהוא מתמם. הלאה. Früher, ein Khrushchev, hat das gewusst und alle 200 Millionen Menschen in Russland haben das nicht gewusst. מה שהם ידעו, 200 מיליון אנשים ברוסיה לא ידעו, alle seinen das בהמות, מה הם כולם בהמות? הוא רוצה להגיד מה הם מטומטמים שלא הבינו את זה? נכון.
הלאה, להמשיך? כן. בטין 6 und in 8. בטין 6. לא הבנתי את המילה הזאת ביידיש. בעת, זה באייס. בעת זה כמו בזמן. בית עין תף, בטין 6. ביידיש אנחנו אומרים באייס. בתף אין דגש ולכן זה כמו סמך. באייס. בעת. באייס, נכון. In 6 und in 8 und 30. Jahr hat man in jedem dritten Haus zugenommener Mensch. אז כולם ידעו את זה. כולם ידעו, כי בכל בית שלישי נרצח אדם. בכל בית שלישי נרצח אדם. לא, אני קודם כל, המילה באייס אתה חייב לתרגם אותה, אחרת לא יובן. בזמן שבכל בית שלישי הוטמן צוגנומן. מה זה צוגנומן? רצחו. לא. הוציאו. מה זה צוגנומן? הוציאו. לקחו, כן. הלאה. אבל כשאומרים לקחו בן אדם, אני הבנתי שהרגו אותו, לא. זה פירוש שלך. אנחנו מתרגמים טקסט כפי שהמילים אומרות. הפירוש אנחנו משאירים אחרי התרגום. בסדר? כל בית שלישי לקחו בן אדם. נכון. אנאומשולדיגן. והאשימו את אונשולדיגן. לא, אום זה שלילה. סליחה, חף מפשע. חף מפשע, כן. נכון. אומשולדיג, נכון. אומרים ביידיש אומשולדיג, נכון. Und es seien gesessen von 15 bis 30 Millionen Menschen in die Verschickungslagern. וישבו בין 15 ל-30 מיליון אנשים במשלוחים לא, במחנות שלשם שלחו אנשים ברוסיה. פרשיקונגלאגר זה מחנה שלשם שולחים, שהמשטר שולח את האנשים. פרשיקונג זה משלוח, נכון, הבנתי. פרשיקונג זה משלוח ולאגרן זה בית סוהר. נכון. לא, לאגר זה מחנה. מחנה. אני גם יכול לנסות לקרוא אחרי שהסתיים. ודאי, נתנאל, אני חיכיתי אני פה כדי לטעות וללמוד. רגע, אני אגמור את המשפט. נתנאל, אני חיכיתי לרגע שתגיד את זה, אבל לא ציפיתי שזה יהיה כל כך מהר. כל הכבוד. איך אומרים פה? מברוק. בבקשה, תגמור את המשפט. bewusst ידעו, als das ist gewesen Stalins Kampf gegen Trotzkism, haben die Massen nicht gewusst, wer ist, כשזה קרה, בעת שסטלין לחם נגד טרוצקיזם, המסה של האנשים לא ידעו מי זה הבן אדם. כן. גמרת את המשפט? כן. טוב, עכשיו תראה נתנאל, אתה כרגע, ברגע שתתחיל לקרוא, תהיה ילד הטיפוחים של כל החבורה, כי נכנסת לענייני יידיש רק בימים אלה, ובימים אלה קיבלת מאמרים בעברית, אז אתה בעצם מולוקוסוס, כמו שאומרים ברוסית. אתה תינוק שנשבע בקורא יידיש. אז תתחיל ואנחנו נעזור לך, אבל לאט, והרי אתה עשית מה שביקשתי ממך לפני חודשים, אתה הלכת לשיעור ראשון ושני, ששם הסברנו את האלף בית ואיך קוראים ביידיש. ולפי כמה משפטים מעטים שהצלחת לקרוא בימים האלה, אני רואה שלמדת את המלאכה, יש רק תיקונים קטנטנים, אז אל תכעס עלינו אם נתקן אותך אם צריך. יאללה.
Ich habe ברמרקט. לכאוב. אתה רואה את נכון, הקמץ? את הקמץ. Ich habe ברמרקט. מה זה ברמרקט? אני לא יודע. רגע, אני יודע שאתה לא יודע, אתה לומד יידיש מההתחלה. תראה, ההסברים לך ישמשו לנו כמין חזרה של מה שלמדנו לפני שנתיים. תראה, איכוב זה פועל עזר של זמן עבר, אז יש לנו חצי פועל, אנחנו רואים את פועל העזר הוב, אבל מהו הפועל העיקרי? זה במרקן. עכשיו, במרקט בנוי מפרפיקס, מקידומת בה, והפועל לבד בלי הקידומת זה מרקן. מרקן זה להבחין. בה זה לעשות פעולה באופן שלם. איכוב במרקט, אני הבחנתי, כן? ראיתי משהו שקודם לא ראיתי. איכוב במרקט, אבל תנסה לקרוא משפט, ואז ננסה לתרגם מההתחלה. איכוב במרקט, קודם תתרגל קריאה של משפט שלם, במידה ותדע איפה לעצור, כן? אם לא, אני אגיד לך, כן. איכוב במרקט, אני הבחנתי. אז אין רוסלנד קריטיקירט מן המול. אמרת רוסלנד, וו ביידיש זה תמיד הוא. אין רוסלנד קריטיקירט מן, אין ביידיש זה תמיד איכוב במרקט, אז אין רוסלנד קריטיקירט מן. המול, אסך מול די נטשלסטווה. נטשלסטווה זה הפקידות. תתרגם. איכוב במרקט, אני הבחנתי, אז אין רוסלנד. אז ברוסיה, אני לא יודע מה זה קריטיקירט, אבל אולי זה כמו... רגע. אז אני הבחנתי שברוסיה... אני לא יודע מה זה קריטיקרט, אבל... לא, זה אתה יודע מאנגלית. אתה יודע יותר... מבקרים. איך? מבקרים, ביקורת. בדיוק. קריטיקרט, מן, אני לא יודע מה זה מן, אבל אני יודע מה זה... מן זה גוף, זה לא אני, לא אתה, לא הוא, אלא כללי. מבקרים, מן קריטיקרט, מבקרים המון, מן המול, מה זה מול? המול, כתוב המול במילה אחת, זאת אומרת, במילה אחת או בשתיים? בשתי מילים. המול, זה פעם, מול זה פעם, קריטיקרט מן המול, מבקרים לפעמים, כן? אוקיי, אז זה כמו בגרמנית, שיש לך מל. יפה, אז למדת קצת גרמנית, אולי זה יעזור לך, לרוב זה יבלבל אותך, אבל לא נורא. הלאה. אסך מולדי נטשלסטווה. מבקרים הרבה פעמים את הפקידות. נטשלסטווה זה מילה רוסית. תנסה עוד משפט. שלא לשים לב. מה? מה אמרת? לא יכולתי שלא לשים לב שזה רוסי. יופי. אם יש לך חוש לרוסית, אז זה טוב מאוד, לא תמיד מבחינים. המשפט הבא. אבל קיין מול ניטד, לא כתוב אבל, אתה חייב לקרוא. אובר, יש קמץ. יש קמץ. אובר קיין מול ניטדם רז'ים. רג'ים. משטר, אוקיי. נכון. אבל אף פעם לא את המשטר שלהם. אבל אף פעם לא את המשטר. אומר גרדה, כן? אני הבחנתי, כן? שמבקרים את הפקידות, אבל לא את המשטר. זוהי דרך להתחמק מלקבל על הראש. עוד משפט. דם אודר ינם נצ'לניק. דם אודר ינם נצ'לניק. מבקרים כזה או פקיד אחר. דוסיה, aber nicht dem kommunistischen System.
אבל לא את המערכת הקומוניסטית שלהם. דוסיה, זאת כן, זאת אמנם, מבקרים לא את המשטר, אלא את פקיד כזה או אחר, או ברניש דם קומוניסטי שון רג'ים, אבל לא מבקרים את המשטר הקומוניסטי. תנסה עוד משפט. ודאי nicht dem בעל הבית פון קרמל. כן, תראו. ווסטר איז... לא, עד פה. אני ממשיך. בוודאי nicht dem בעל הבית פון קרמל. ובוודאי לא את בעל הבית בקרמלין. עכשיו, המילה קרמל בזמנו, אמרתי משהו על זה, מישהו זוכר? קרמל, איזה קרמל? לא, זה אנחנו יודעים, זה הקרמל, אנה. קרמל זה חנות, זה קצת כאילו מקטין את הקרמל, ככה זה הומוריסטי, זה הומוריסטי. קרמלין זה השם הרשמי. קרמל ביידיש זה חנות קטנה. אז גראדה וערוץ, אומרים את זה בהומור, אבל לא את החנות, היא חנות גדולה מאוד. עוד משפט. ווסטר איז, הוב ich bin nicht gewinn kein Chochem. Von dem hob ich euch gewusst, אז sei weißen alle. אז זה, אין לך פתח, אז זה weißen alle. כמו שאנחנו יודעים. לא, רגע אחד. כולנו יודעים. אחרי העניין נישדם רג'ים, תקרא עוד פעם יש 2-3 מילים שגומרים את המשפט הקודם. אז עדיין יש בעל הבית פור קרמל, את זה? כן. ווסט איז, ich bin nicht gewinn kein Chochem, von dem hob ich euch gewusst, אז sei weißen alle. כן. המשפטים קצת קטועים עם 3 נקודות, יחיאל, בגלל זה נשמע כאילו זה לא מחובר. אולי בלה תכניסי סכין תחתכי לנו, כי מה אני רוצה להגיד? בטקסטים האלה של גראדה, הוא הרבה פעמים, מכיוון שזה נאום פומבי, נאום שלא תמיד כתוב לו, אלא הוא אומר את זה מהראש, הוא לפעמים אומר משפטים שהוא לא גומר אותם, אבל בהמשך יודעים למה הוא מתכוון. אז אני הכנסתי 3 נקודות. 3 נקודות בדרך כלל, זה סימן שהוא התחיל משפט ולא גמר, אבל במשפט הבא הוא משלים. אז בלה, אולי תתני לנו את החתיכות. כן, אני אקרא את זה, ואחר כך זה עכשיו כבר אחרי 7:30, אז... אוקיי. לסיים, אבל אני אקרא את זה. כן. דוסיה אובר נישט דה קומוניסטישן סיסטם, ונבדה נישט דם בלבוס פון קרמל, 3 נקודות, ווסר איז הוביך, 3 נקודות, איך בנישט גוון כן חוכם, אני לא הייתי חכם. זאת אומרת, כל מה שאני יודע זה לא בגלל שאני חכם, אלא, המשך. פונדם הוב איך גבוסט, אז זה וייסן אלה. מזה אני גם ידעתי שהם יודעים הכל. מזה שהם מבקרים כל הזמן את הפקידים ולא את הרג'ים. זאת אומרת, זה שלא היה אף מילה נגד המשטר, כן? אז הוא הבין מה הולך שם. פה אנחנו נעצור, כי אמרת שהגענו. כן. כן, אז תראו, לדעתי זהו a piece of rhetoric, זה חתיכת נאום, עשוי ובנוי לתלפיות, גם אם יש פה ושם קיטועים שהוא קוטע כי הוא מדבר ישר מהראש. אבל אני חושב שזה דוקומנט מאוד מעניין. אני מודה לנתנאל שקפץ לים. יפה מאוד, נתנאל, באמת יפה. אני מודה ליאיר, כן, שמדבר אל המיקרופון, ויש לנו יאיר חדש. וואו. יאיר חדש, נכון. אני פשוט, מה? וניפגש ביום שני.
ונמשיך לקרוא את הדוח. much younger, יאיר, much younger. נכון, נכון, אז תודה רבה לכם. אתה מפסיק את ההקלטה, נתנאל? אני מסיים את ההקלטה, כן. יופי, להתראות. תודה רבה.